סודי של רשות המים חושף כי אדמותיו של מפעל תעש ברמת השרון ספוגות בחומרי נפץ וברעלים מסוכנים, חומרים שמחלחלים למי השתייה שלנו. המדינה מוכנה לממן את טיהור הקרקע בתנאי שתופשר לבנייה. הארגונים הירוקים מתנגדים ופצצת הזמן הזאת מתקתקת. הנה הכתבה של נוגה ניר נאמן. למרות שהפעילות בו סודית, זה לא סוד שמתחם תעש ברמת השרון הוא אחד המזהמים הסביבתיים הגדולים של מדינת ישראל. יש כאן מאות חומרים. המפעל הזה עבד במשך עשרות שנים ללא כל טיפול בשפחים שלו ובפסולת המוצקה שלו. פשוט שפכו את זה על פני השטח, זרקו את זה על פני השטח, והחומרים האלה חלחלו למי התהום. אבל כמעט 20 שנה לא נכנסו גורמי מקצוע פנימה לבדוק את הקרקע שיושבת על מצבורים של מי תהום. דוח סודי של רשות המים הגיע לידי חדשות 10, ומציג בפעם הראשונה בדיקות חדשות החושפות מה מסתתר בקרקע של תעס ומתחתיה, ולאן כל החומרים המזהמים יגיעו בקרוב. תעס זו פצצה מתקתקת. זו פצצה אקולוגית מתקתקת בכיוונה של הרצליה. שטחו של מתחם תעש שנמצא מאחוריי הוא כ-8,000 דונם. 8,000 דונם שעל פי הדוח הסודי הזה של רשות המים הם מזוהמים לחלוטין. עשרות רבות של מתכות כבדות, רעלים שונים, חומרים מסרטנים מסוגים שונים ומשונים נמצאים כאן גם בקרקע וגם במי התהום ומסכנים למעשה את כל היישובים בסביבה. חלק מהחומרים האלה הם חומרים מסרטנים. מתכות כבדות, חומרי נפץ, פרכלורט, PHS, בריכוזים העולים על הריכוזים שנקבעו בערכי הסף למזהמים. בין הזיהומים הדוח מספר על זיהום במתכות כבדות, כמו כרום, עופרת, קדמיום, ניקל ובריום. יש כאן אזורים שגם בבדיקה הזאת שנעשתה על ידי רשות המים לא נכנסו אליהם, בגלל סכנות בטיחותיות. המפעל עצמו הוא מפעל מסוכן מבחינה בטיחותית, כבר היו פיצוצים בעבר כאן. באתר C ישנו אזור מגודר החשוד כמזוהם בניטרוגליצירין ולא ניתן לדגום שם את הקרקע מסיבות בטיחותיות. מגוון המזהמים האופייניים למתחם תעש לסיכום הדוח הם מתכות כבדות, חומרים אורגניים נדיפים, חומרים אורגניים חצי נדיפים, חומרי נפץ מרסקים, הודפים ויוזמים, פרכלורט ויונים ראשיים. הזיהום עלול להתפשט לבארות בצהלה, בתל אביב, בהוד השרון, בהרצליה, ולפגוע בבארות שעדיין, פעילות שעדיין שואבים מים טובים. חזית הזיהום צפויה להגיע לקידוחי הרצליה בעוד 5-10 שנים, מאז 2005, כלומר, הזיהום כבר כאן. יש כמה עשרות בארות שהן בסכנה מיידית. אז מה עושים? כבר שנים מדברים על פינוי תעש לנגב. אבל היום, לאור הממצאים החמורים החדשים, תג המחיר לטיהור השטח קפץ לסכומים אסטרונומיים. עלויות הטיהור כאן הם בין מיליארד לשני מיליארד שקלים בהערכה ראשונה. והתקציבים האלה לא יכולים לבוא מהתקציב השוטף של המדינה. ואף על פי כן מוכנה המדינה לקחת את הפרויקט העצום על עצמה, אבל יש קאץ', את הטיהור יממנו קבלנים, שיבנו על השטח 20,000 יחידות טיהור חדשות. מעלויות הקרקע אנחנו למעשה נממן את המיליארדים הרבים לטיהור הקרקע. התוכנית של המינהל היא למורת רוחם של הארגונים הירוקים, שחלמו על ריאה ירוקה בעתודת הקרקע האחרונה שנשארה באזור המרכז. ריאה ירוקה, אני רואה כאן ריאה שחורה. כדי להפוך את המקום הזה באמת לריאה ירוקה, זה רק דרך התוכנית שלנו. הדילמה טיהור ובנייה מול ריאה ירוקה לא פשוטה ועורכת זמן שאין לנו. כי בינתיים מתחת למאות אלפי אנשים בגוש דן מתקתקת פצצה אקולוגית. אם הזיהום יגיע מתחת לקרקעות ומתחת לבתים שלנו, אני משערת לעצמי שזה יכול להביא לקטסטרופה. וצריך לעשות משהו ובמיידי. מתעש נמסר בתגובה כי הם פועלים בסוגיית איכות הסביבה בהתאם לתקנים מחמירים ביותר. מקורם של זיהומים שנתגלו הוא בפעילות תעשייתית של החברה מלפני שנות דור. תעש פועלת מתוך שקיפות מלאה ותוך עמידה קפדנית בכל תקני האיכות. שוב זגזוג ממשלתי, היטל הבצורת.